אהלן חברים, היום אנחנו נסביר לכם על האפוד מולטימישן שלנו. אנחנו נסביר למה תכננו אותו דווקא ככה ומה מיוחד בו. לפני הכל, האפוד הזה הוא מינימליסטי, אבל מותאם לנשיאת משקלים יותר גדולים ולציוד הרבה יותר אגרסיבי ומסיבי. הוא מותאם לשתי סוגי הפלטות, פלטה סאפי בגודל small ובגודל medium, ובמידה וגם רוצים אנחנו יכולים להכניס פה גם פלטות מיגון רך. איך זה מתבצע? בפנים אתם יכולים לראות כאן את הפלטת בגודל medium, ובנוסף לזה אפשר לראות פה שהשטח פנים שלנו הרבה יותר גדול. לכן הדבר הזה, במידה ואנחנו לא משתמשים במיגון רך, אנחנו יכולים לקפל אותו פנימה. ולהפוך ליותר מינימליסטי. עכשיו אני אכניס את הפלטה פנימה. כאן בפנים אנחנו יכולים לראות את החבק שעוטף את הפלטה ומשאיר אותה במרכז. ובנוסף לזה, סגירה עם הסקוטשים. כמו שאתם יכולים לראות, בצד אחד יש לנו את החלק שמותאם למיגון הרך, שמשאיר לנו שטח מיגון הרבה יותר גדול על הגוף, ומצד שני, במידה ואין לנו מיגון רך, אנחנו יכולים לקפל את זה ולעשות את זה הרבה יותר מינימליסטי. בחלק הקדמי יש לנו מקום מולה לפאצ'ים, במידה ורוצים לשים שם פאוצ'ים, אפשר לשים פאוצ'ים, במידה וצריכים לשים סימון טקטי או סימון יחידה, יכולים לשים את זה. בחלק הפנימי יש לנו 8 שורות של מולה, שאנחנו יכולים לחבר את כלל הפאוצ'ים שקיימים אצלנו בחנות. לדוגמה, פאוץ' ראשון, פאוץ' שלישייה, במידה ורוצים ששלוש פאוצ'ים יהיו לנו מחוברים ביחד. פאוץ' צולבת לשתי בודדות או לצולבת אחת, אפשר לשים אותו בכמה פעמים. פאוץ' בודדת בתצורה כמו שאתם תרצו לשים אותה. במידה ואתם פקליסט, לדוגמה הנגב, אתם יכולים לחבר כאן שתי תופים של הנגב בקלות. אם אתם מטוליסט, אתם יכולים לשים את הפאוצ'ים של מטול. במידה ואתם רוצים גם מחסניות וגם את הפאוצ'ים של הפקל שלכם, אתם יכולים גם לשים את השלישייה, וגם, נגיד, לדוגמה פאוצ' של מטול, ואז יהיה לכם הכל מקדימה. לא לשכוח שגם בחלק הצדדי יש לנו מולה, אנחנו יכולים, כמו שלשים פה את המחסניות בודדות, בנוסף לזה גם אנחנו יכולים לשים את הפאוצ'ים היהודים לפקל שלנו. החיבור שחרור שלנו כמובן שקט ומהיר, אתם יכולים לראות את זה כאן. בנוסף לזה, הפולימר כאן זה חומר מאוד מאוד חזק, אין דאגה על השבירה שלו או דברים כאלה, גם גלוקים שלנו בנויים מפולימר, הדבר הזה מאוד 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 חזק. בנוסף לזה, הוא גם מתחלף במידה ורוצים להחליף את זה, ניתן להחליף את זה נורא בקלות. עוד דבר אחד נוסף שקיים אצלנו בחיבור שחרור מהיר, זה הכתפייה שלנו, אנחנו יכולים בקלות לשחרר אותה ולחלץ את הבן אדם במידה ויש פציעה חמורה. גם בנוסף לזה אנחנו יכולים גם להחליף את האבזמים האלה לאבזמים שונים. אם יש לכם תעדוף לאבזמים אחרים, אפשר לעשות אותם יותר קטנים מברזל וכולי וכולי. הכניסה של האבזם הזה בחזרה נורא פשוטה, בשנייה וחזרנו חזרה לפעילות. החלק האחורי של האפוד מודולרי מלא, במידה ואנחנו רוצים לשים כאן את התיקים הנוספים או פאוץ' לשלוקר או כל דבר שאתם תרצו, רימונים, מחסניות נוספות או סימון טקטי, אפשר לחבר את זה כאן מאחורה. בנוסף לזה, האבזמים לחיבור תיק מהיר, ניתן להחליף אותם ולהתאים אותם ספציפי לתיק האהוב עליכם שאתם רוצים לחבר אותם בצד. דבר הזה קיים גם בצדדים וגם פה מאחורה, לכן אתם יכולים להשתמש בכל תיק שאתם רוצים. הקשר, כל העניין של הקשר מאוד חזק בווסט הזה.
כגון הקבילה. הקבילה עוברת בפנים בתוך האפוד, ואתם יכולים להחליף ולשנות את זה נורא בקלות ולא להסתרבל עם הקבילה. כמו שאתם רואים כאן, בתוך האפוד עובר לי כבל דרך הכתפייה, מגיע לחלק ה-TPP מקדימה, עובר מתחת ואז מגיע למיקרופון ולאוזניות, שהאוזניות שלי גם סגורות פה בפנים בתוך הפאוץ'. הפאוץ' הזה גם אפשר לשמש אותה לטובת הדפים, רישומים, טלפונים וכו'. נעבור לפנים הווסט. אנחנו רואים כאן שאפשר לחבר את חגורת הלוחם שלנו מכל מיני סוגים, מה שאתם יכולים למצוא אצלנו באתר, אתם יכולים לרכוש את זה דרכו. גם בנוסף לזה אתם יכולים לחבר כאן את חגורת המותן הצהלית הרגילה שנקראת טיבלט. כך אנחנו מחברים. בנוסף לזה תכירו מאוד שהדבר הזה מוריד המון משקל מהכתפיות של הווסט בכללי, גם של הפלטות, גם שאתם הולכים בלי פלטות, וגם בנוסף לזה אתם יכולים לשים כאן מלא ציוד שאתם משתמשים בו, האם זה הפאוצ'ים נוספים, האם זה הציוד היהודי או כל דבר כזה או אחר. עכשיו אנחנו נדבר על הקלפות שלנו, הקלפות סאט. הטיום שלהם הוא נורא נורא פשוט. פה מאחורה יש לנו חוט ואבזם שמתאם לנו את האורך של הקלפה. אם אנחנו מסתכלים על הקלפה איך שהיא בנויה מבפנים, ככה היא בנויה, ויש לנו כאן את השלבי טיום שאנחנו יכולים לשים אותם בכל שלב של הקלפה שלנו על הרצועות מולה. הדבר הזה מאוד סטרצ'י, שזה מאפשר לנו נוחות מאוד גבוהה בהליכה, בריצה, במאמצים עם הווסט. למה? כי האפוד נושם ביחד איתנו, הוא לא סגור עלינו ממש ממש חזק, הוא נושם ביחד איתנו, שזה מאפשר להדק אותו כמה שיותר, אבל לא להרגיש סגור בתוך האפוד עצמו, ונותן לנו גמישות בלהתאים ממש ממש בשנייה את האפוד שלנו. אנחנו רוצים יותר ארוך, אנחנו משחררים את זה, ואז הגודל שלנו מתארך, ואנחנו רוצים יותר קטן, אנחנו סוגרים את זה, והווס שלנו נהיה הרבה יותר קטן. בגלל שהאפוד שלנו מינימליסטי, אנחנו עדפנו לעשות את הכתפיות שלו נורא דקות, אבל גם לשמור על היכולת הנוחות שלהם והריפוד. אתם יכולים לראות כאן שיש לנו שלבים לתיום, כלומר אם יש לנו בן אדם גדול שהוא רוצה לעשות את התיום של הכתפייה יותר גדול, הוא יכול להעביר את הרצועה בשלבים יותר נמוכים. במידה ובן אדם יותר קטן, יכול להעביר את זה בשלבים יותר גבוהים. הכתפייה שלנו היא מרופדת, מאוד מאוד נוחה ומאוד מרגישה טוב על הגוף האדם או על הכתף של הלוחם. בנוסף לזה, בגלל הדקות שלה, נורא קל להכניס כאן את הנשק ולראות מהשק הכתף, וזה לא מפריע לנו תוך כדי הירי. לא חייבים לשים את הנשק על הקרמי או על הווסט או על הכתפייה, אפשר להכניס אותו באזור בין השק הכתף לכתף. לסיכום, האפוד המולטימישן שלנו מתאים לכלל התפקידים, לכלל המשימות שאתם יכולים לעשות. הוא מאוד מינימליסטי, אבל מוכן לעשות עליו המון ציוד מסיבי ולעזור לכם בכלל התפקידים שאתם עושים בצבא.